תכירו את מריה. תגידי שלום, מריה. מריה, סיפרו לי עליה בגיל שנתיים, שהייתה כלבה שמצאו כנראה אחרי תאונה, כי מצאו אותה אחרי זה בצד, כשאני פגשתי אותה עוד הייתה לה יד, היד עוד הייתה, והמפרק היה שבור לגמרי. יש לה גם כל מיני פגעים בשיניים, לא משנה. ניסיתי להציל את הרגל. עשינו לה כמה ניתוחים, ובסוף, לא משנה, לא הצליח, בסוף החלטנו לקטוע לה את היד, אבל בצורה ככה מהכתף, בצורה כמו שצריך, והאמת שהיא מסתדרת נהדר. כל מי שרואה אותו, היא העבירה את הרגל קדימה, למין כזה תנוחה של תלת אופן, היא שמחה, היא קופצת, היא רצה, היא לא יודעת שיש לה שלוש, זאת אומרת, היא יודעת שיש לה שלוש רגליים, אבל אני חושבת שכל מי שיש לו ארבע רגליים הוא מוזר. וזהו, היא מסתדרת טוב מאוד, אני כמובן מאוד שומרת על המשקל שלה, כי זה נראה לי די חשוב, אבל בסך הכל תראו איזה, היא מאוד חזקה הרגל הקדמית שלה, יש לה, כשהיא עומדת, היא תופסת חזק מאוד את השטח, וזהו, והיא ממש מרוצה. הנה, תסתכלי, תראי להם איך את עוברת. בקיצור, כלב עם שלוש רגליים, ממש לא סיפור. חיים טוב מאוד.